טוב, אז ערב טוב לכולם. אני שמחה כל כך שהצטרפתם אליי בתקופה הלא פשוטה הזאת. אני יודעת שזה לא מובן מאליו. הרבה מאיתנו יושבים בבית, אולי ליד הממ"ד, עם עין אחת על הזום והשנייה על ההתראות. גם אצלנו היה בדיוק לפני חצי שעה התראה. אז קודם כל, תודה שאתם כאן. אני אשמח לקחת שעה להוריד קצת את הראש מהכותרות ולהרים אותו לעבר דברים שאנחנו כן יכולים לשלוט בהם. אז חריגות בנייה הם נושא שרבים מעדיפים לא לגעת בו, עד שהוא נוגע בהם. ומה שנדבר עליו היום עלול להיות ההבדל בין השקט הנפשי לבין קנס, תיק פיקוח או אפילו עצירת מכירה. המטרה שלי היום היא לפשט, להבהיר ובעיקר לתת לכם כלים להבין את האפשרויות שלכם. כמובן אם תהיה אזעקה, בטיחות קודמת לכל, נחזור אחרי שיהיה אפשר לצאת מהממ"ד. יש לכם תיבת שאלות שנקראת Q&A. אתם גם מוזמנים לכתוב לי אם יש איזו התראה או אזעקה. אני אעצור את הוובינר ונחזור שכולנו נהיה בטוחים. אז חריגות הבנייה, מה זו החיה הזאת ואיך היא עלולה לפגוע בכם? מה נעשה היום בוובינר? קודם כל אנחנו נבין מהי חריגת בנייה ואילו סוגים של חריגות קיימות. אנחנו נלמד איך חריגות בנייה משפיעות על חיינו. תכנונית, כלכלית, משפטית. נבין מה קורה כשנפתח תיק פיקוח וכמה זה עלול לעלות לנו. אנחנו נזכור את שיטות ההסדרה הקיימות ואיך יודעים בכלל אה, אם שווה להתחיל. אספר לכם על הבדיקת התכנות שאני עושה, שיכולה לחסוך לכם זמן וכסף. חשוב מאוד שתשארו עד הסוף, תרשמו את כל השאלות, יש תיבה למטה שנקראת Q&A, זה שאלות שמגיעות אליי, אל תדאגו, אף אחד גם לא רואה אותם חוץ ממני, ואני אענה לכם עליהם בסוף הוובינר. אה, מחכה לכם גם הטבה מיוחדת למשתתפי הוובינר בסוף הוובינר. אז בואו נתחיל. לפני שנדבר מה זה חריגות בנייה, בואו נשים דברים על שולחן. כמה סוגים, כמה גישות של אנשים. הגישה הראשונה זה אנשים שמודעים לחריגות בנייה. הם לא יודעים מה זה חריגות בנייה. אולי אפילו לא שמעו על זה. יודעים שזה רלוונטי להם. הכל נראה רגיל עד שיום זה מתפוצץ בפנים. ואז קנס, עצירת מכירה של נכס, קונים שבורחים, הליכים משפטיים, והנפילה היא כל כך כואבת כי הם בכלל לא מוכנים לזה, לא כלכלית ולא רגשית. הסוג השני זה אנשים שמודעים אבל מדחיקים, הם לא רוצים להתעסק בזה. הם אומרים, כל השכנים שלי עשו את זה ואף אחד לא הגיע, למה להעיר את המתים? הם כבר יודעים שיש חריגה, אולי הם עשו תוספת קטנה לבית או עשו שינוי בנכס, אולי קנו את הנכס עם חריגה קיימת, אבל הם לא נוגעים בזה. יהיה בסדר, לי זה לא יקרה. עזבי, אני לא רוצה להעיר את המתים, אני לא פותח את זה עד שפונים אליי. אבל הבעיה היא שברוב המקרים כן יפנו אליהם, וזה יקרה בזמן הכי לא מתאים, בהפתעה מוחלטת, תכאב הרבה יותר. יתחילו תיקי פיקוח, צווי הריסה, בתי משפט, בדיוק כשהם באמצע מכירה, אחרי שקנו את הבית המושלם, או אפילו במהלך שיפוץ, ויש ללקוחות שזה קרה להם. הסוג השלישי זה אנשים שמודעים לנושאים ורוצים פשוט לישון בשקט. אנשים שיודעים או חושדים שיש להם חריגה, אולי הם עשו איזה שינוי קטן בבית ולא יודעים אם היה צריך להוציא היתר. יכול להיות שהם קנו נכס וחשדו שמשהו לא בסדר שם. שמעו שכנים שקיבלו קנס והם מודאגים. הם לא רוצים לחכות שהפיקוח יגיע אליהם. הם רוצים למכור את הבית בקרוב ולא רוצים להיתקע בבעיה. והכל חשוב להם שהכל יהיה חוקי ומסודר. אנשים כאלה לא מחכים שיקרה משהו, הם פועלים. ולפעמים בדיקה אחת שווה לשקט להרבה שנים. והסוג הרביעי זה אנשים שכבר בהליך פיקוח או בבית משפט. אז אם אתם כבר בהליך משפט, חשוב שתדברו איתי אישית בדחיפות. הוובינר הזה לא ייתן מלא, אבל אולי נוכל לעצור את זה בזמן. אז למי כן הוובינר מיועד?
הוובינר הזה מתאים בעיקר לאנשים שרוצים לישון בשקט, שפועלים מהראש, שרוצים למנוע את מה שעלול לקרות. הבית שלנו זה המבצר שלנו. אנחנו רוצים להיות ברוגע ובהורמוניה ובשקט בבית שלנו, לא רוצים להתמודד עם הרבה לחצים. גם ככה התקופה שלנו מאוד לחוצה, המדינה שלנו מאוד מלחיצה, כל פעם קורה פה משהו. ואנחנו ממש לא רוצים להגיע למצב שיבוא שכן ויתלונן, או שהפיקוח ידפוק בדלת. למי שלא רוצה להשאיר בלאגן, למי שקרוב אליו. הם יודעים שיש חריגת בנייה והם פוחדים. אם יקרה להם משהו, זה יעבור לאישה שלהם, לבעל שלהם, לילדים שלהם. ובמדינה שלנו לצערי יכול לקרות הכל. כבר ראיתי מקרים שהפיקוח דפק בדלת אחרי שבדיוק הבעל נפטר והאישה במצב מאוד מאוד קשה, בתקופה הכי קשה, ננסה להתמודד עם קנסות ודרישות הריסה. פשוט פשוט נורא. והסוג השלישי זה מי שמתכנן למכור את הבית, אולי עכשיו, אולי עוד כמה שנים, שנתיים, שלוש. הם אולי חושדים שמשהו לא בסדר, או שפשוט רוצים לבדוק שהכל בסדר אצלם בשביל לא להיתקע במכירה. כי אם מחכים לרגע המכירה זה עלול להפוך לסיוט. שמאי של קונים מגלה בעיה, עסקה נתקעת לפני חתימה או מתפוצצת אחרי. ואם כבר קניתם נכס, אז זה כדור שלג מתגלגל, כי כבר אין לך ברירה. כבר השקעתם כסף, אתם לא יכולים כבר לבטל את העסקה ואתם חייבים למכור. אני לפעמים בעסקאות, אנשים מתקשרים אליי, מתווכים מתקשרים אליי ואומרים תעזרי לי, ואני מנסה בכל דרך להרגיע ובאמת לעזור, באמת לעזור להוציא את העסקה לדרך. אה, אז בואו, אני רוצה להכיר אתכם קצת. תכתבו לי בבקשה בצ'אט מאיפה הגעתם. שוב, אני מזכירה, אל תדאגו, אני רואה את ההודעות, אז זה אנונימי, אתם יכולים לכתוב חופשי. תכתבו, אל תתביישו. טוב, אני רואה שיש פה אנשים מהדרום, אנשים מבאר שבע, יש ראש העין. האמת שאני מכירה את כל העיריות האלה, במיוחד את באר שבע, באתי משם. בסדר גמור, אז אני רוצה גם לספר קצת על עצמי. קודם כל אני שמחה שבאתם, אני שמחה שיש ממקומות מגוונים. רק שוב, אם תהיה איזושהי התראה ואתם יכולים לכתוב, תכתבו לי שאני אוכל לעצור את הוובינר, כי יש הרבה אנשים, אני לא יודעת בדיוק כולם מאיפה. אז קצת על עצמי. אני אלה וילקין, אני נשואה, יש לי 3 ילדים. אני הנדסאית אדריכלות. מומחית בהסדרת. יש לי מעל 17 שנות ניסיון, מתוכן 10 שנים עבדתי בעיריית באר שבע, באגף שזה בדיקת היתרים, תכנון ערים של בדיקת טבעות ושימור אתרים היסטוריים. עבדתי במשרדים ובפיקוח, ובמהלך 4 שנים האחרונות יש לי עסק לאדריכלות, שההתמחות שלו זה הסדרת חריגות בנייה, תוספות, שינויים, קבלת היתרים ושינויי תב"ע. אבל למה אני דווקא מתמקדת בחריגות? הרי חריגות בנייה הוא החלק הפחות יפה באדריכלות. הרבה יותר כיף וקל לתכנן בית מאפס, הרי בשביל זה האדריכלים הולכים ללמוד, בשביל יופי, משהו מיוחד, משהו משוגע, לעשות דברים לא סטנדרטיים. אבל לדעתי, לתכנן בית קיים, לתקן אותו, למצוא איזושהי דרך להסדיר את הדברים, זה מאוד מאוד מאתגר, והרבה אנשים ואדריכלים לא אוהבים להתעסק בזה. אני כן. ולמה? כי אני אוהבת לעזור לאנשים, כי אני מקבלת סיפוק שאני מצליחה לעזור להם עם משהו שהוא כבר קיים אצלהם. כי ראיתי מקרים, מאות מקרים של אנשים שמגישים היתרים, לא מקבלים היתרים שנים, שההליכים מסתבכים,
שלא עושים את זה נכון, שלא קיבלו היתר למרות ששילמו מלא כסף. ראיתי משפחות שקיבלו צווי הריסה וקנסות כבדים מהעירייה, ופשוט התרסקו. אז אני החלטתי שאני שמה את המיקוד שלי על באמת הסדרת חריגות בנייה, ובגלל זה גם חשוב לי להעביר את הוובינר הזה ולהסביר לכם קצת מה זה חריגות בנייה, מה המשמעות שלהם ומה יכול לקרות אם אנחנו מתעלמים מהם. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, תכף טוב, יקפוץ לכם את זה. אני רוצה לספר לכם על אלה שליוותה אותנו, אלה יבלקין, האדריכלית שלנו, שליוותה אותנו ממש יד ביד בשינוי תב"ע, וגם בתהליך אחר כך של ההיתר, ליוותה אותנו ממש בכל התהליך, הגיעה הביתה אין ספור פעמים, בדקה את כל הניירת, באמת, באה לעירייה אין ספור פעמים, אה, אין לי מילים על השנתיים שעברנו ביחד, על המקצועיות שלה, על ההבנה שלה, גם של הצרכים שלנו וכמובן של הצרכים של העירייה וכל הדברים האלה. אה, אני ממליצה באופן אישי, ונוצר קשר באמת מדהים. אין לי חוץ מלהגיד תודה ענקית על הליווי האדיב, הסבלנות, לענות על השאלות שלנו, יישר כוח, באמת, אני חושבת שזה שיא לעשות שינוי תב"ע והיתר לבנייה במהלך שנתיים, שבשנתיים האלה גם היו חלק של קורונה וכל מיני דברים, מלחמה, ועדיין הצליחה להזיז פה תהליכים ולרוץ איתם קדימה, ותודה לאל, אנחנו אחרי הבנייה ואחרי הכל, ואלה, את מוזמנת לבוא אלינו, תמיד בכיף, ואני ממליצה עליה ב100%. תודה רבה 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 ל... טוב, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, מה אתם חושבים? הבית שלי, אני עושה מה שבא לי. תענו לי בבקשה, יקפוץ לכם מין רול כזה, אה, עם שאלה אמריקאית. האם אתם חושבים שזה נכון או לא נכון? אה, אני אתן כמה רגעים לענות. אה, באמת הרבה אנשים, אני רואה שהרבה אנשים חושבים שאם הם קנו בית, אז למה שמישהו יגיד להם מה לעשות בתוך הבית שלהם? אבל בפועל, כל שינוי, בעצם אני רואה שהרבה אנשים דווקא כתבו לא נכון, זה התעדכן לי, או תלוי, זה מאוד מעניין. אה, אני שמחה שאתם יודעים שזה לא נכון, אבל הרבה אנשים ששואלים אותי ואומרים לי שהם חושבים שאם הם קנו בית, אז למה שמישהו יגיד להם מה לעשות בתוך הבית שלהם? אבל בפועל כל שינוי שאנחנו עושים, צריך לבדוק האם הוא מחייב היתר בנייה ועומד בתקנות תכנון ובנייה. אני יודעת שהמושגים הם קצת קשים, אז אני אעבור על כמה מושגים ואנסה להסביר אותם. ונתחיל במה זה בכלל חריגת בנייה ומה זה היתר בנייה. אז קודם כל, בנייה, תוספת או שינוי לפי תוכנית ספציפית. זה דרך החוקית לבצע שינויים בבית. מרבים את הביטוי הזה כמו גרמושקה. גרמושקה זה היתר בנייה שהוא צריך להיות חתום על ידי העירייה. ומה זה חריגת בנייה? חריגות בנייה הן בנייה שבוצעה ללא היתר בנייה חוקי, או בניגוד להיתר המאושר. זה יכול לכלול תוספות, שינויים, שימושים שלא הוגש עליהם היתר בנייה. אם אני אקח את זה כדוגמה מיום יום, זה כמו שאנחנו נוסעים בכביש, ויש חוקים ברורים, יש לנו תמרורים, יש לנו רמזורים, יש לנו שלטים, אה, יש הגבלת מהירות, ואנחנו נוסעים הכל לפי החוקים האלה.
אבל אם אתם חורגים מהחוקים, אולי נוסעים מהר יותר, אולי פונים במקום שאסור לפנות, לא עוצרים ברמזור אדום, אז אנחנו בעצם עוברים על החוק. אם אני משווה את זה להיתר בנייה וחריגות בנייה, אנחנו עשינו חריגת בנייה ואנחנו עלולים לקבל קנס או עונש. יש הרבה סוגים של חריגות בנייה, אני לא אוכל לענות ולהראות את כולם, אז אני אקח כמה דוגמאות מהחיי היומיום שלנו. שאלה, אחת השאלות שאני נתקלת בהן הרבה, האם סגירת מרפסת מחייבת היתר בנייה? תענו לי בבקשה, אני אחכה כמה דקות. אני רואה שהרבה אנשים דווקא ענו שכן, יפה מאוד. אה, כן, סגירת מרפסת אכן מחייבת היתר בנייה. גם אם זה בבת, גם אם זה חלונות, הסגירה מחייבת היתר בנייה. ולמה זה? כי מרפסות הן לא מחושבות כחלק משטח הבנוי. או שזה נחשב בהיתר כמרפסות, כשטח של מרפסות, או שזה לא מחושב כלל. וברגע שאנחנו סוגרים אותו, אנחנו בעצם משייכים את השטח של מרפסת לשטח של הבית. ואז אנחנו צריכים זכויות והיתר בנייה בשביל לאשר את זה. עכשיו, האם באמת אפשר לאשר מרפסת בהיתר? זה מאוד מאוד תלוי. בבתים חדשים שלפני 10 שנים, לפעמים גם 15 שנה, הקבלנים ניצלו את כל הזכויות בנייה עד המטר האחרון, כי מטרים שווים כסף. הם מעדיפים למכור יותר מטרים, לקבל יותר כסף, ולכן רוב הסיכויים שאין זכויות בנייה, ולכן אי אפשר יהיה לאשר מרפסת בהיתר. אולי בדרך אחרת, אנחנו תכף נדבר על שתי סוגים של הסדרות. וגם מאוד תלוי, צריך לבדוק מול העירייה האם היא תהיה מוכנה לאשר סגירת מרפסת. לכל עירייה יש מדיניות משלה. אני אתן דוגמה על באר שבע. בבאר שבע למשל החליטו שהם כן חושבים שסגירת מרפסת יכולה לעזור במזג האוויר, ולכן הם חושבים על איזשהו פרט אחיד שיאפשר לאנשים אחר כך לאשר או בהיתר או בשינוי תב"ע את המרפסת. אבל עד שהם לא מחליטים, הם בעצם עצרו את כל האפשרויות של הסדרה של מרפסות. אנשים קיבלו קנסות, אנשים קיבלו דרישת הריסה, וכרגע זה תלוי באוויר. בבתים ישנים לעומת זאת, מעל 15 שנה, אז הקבלנים כנראה לא היו מספיק חכמים, ונשארו זכויות. זה יכול להיות 20 מטר לבן אדם, יכול להיות 10 מטר לדירה, לפעמים יש בהיתר אפילו אפשרות לתוספת עתידית. זה מקומות שבאמת שווה לחפש. אולי יש איזושהי דרך באמת לאשר את המרפסות, לאשר את הסגירה, וצריך כמובן לבדוק באיזה חומר מול העירייה, האם היא תהיה מוכנה לאשר, האם יש זכויות. צריך לעשות עבודה מעמיקה ולבדוק האם זה ייתכן. אוקיי, אז בואו נעבור לשאלה הבאה. האם שינויים בממ"ד דורשים היתר בנייה? מה אתם חושבים? איזה יופי. רוב האנשים, אני רואה 66% אמרו שכן. אז בהחלט כן. פיקוד העורף הוא אחד הגופים הכי קפדניים במדינה. בואו, אנחנו נמצאים עכשיו במצב שאנחנו יכולים להבין גם למה. אבל כל פרט בממ"ד נבדק בקפדנות, אם זה מיקום וצורת הפתחים, אם זה דלת, חלון, חלונות עדף, קירות עדף, צינורות אוורור, גובה ממ"ד, רוחב ואורך ממ"ד. השינויים כמו החלפת דלת או פתיחת חלון או שינוי במידות או
שינוי בקיר עדף, פתיחה של דלת למשל בקיר עדף, אה, יכול להפוך את הממ"ד שלכם פשוט לממ"ד לא תקני. וכל פעם שאנחנו מגישים באמת בקשה להסדרה, וזה לא משנה איזה הסדרה, נניח אנחנו רוצים לבנות בריכה או גדר, זה תמיד עובר בתהליך מול פיקוד העורף, אם זה בקשה לממ"ד ואם זה בקשה לפטור. אז כל שינוי באמת יכול להפוך את הבית לממ"ד שהוא לא לתקני. אני רוצה לספר לכם מקרה שקרה ללקוחה שלי. היא גרה בבית 30 שנה, היא החליטה למכור את הבית, היא בנתה, הם הגישו בקשה להיתר בשנת 2000, בנו את הממ"ד, בנו את הממ"ד, אבל בפועל הם לא בנו אותו בדיוק לפי התוכניות. וכשרצו למכור את הבית, הנושא התגלה. הגיעו, ראו שיש שוני בממ"ד, יש שוני במידות, מיקום הצינורות שונה, מיקום של דלת, הוחלפו חלונות, אגב, לא בממ"ד, אלא בחדר שלפני הממ"ד. ותבינו, העין לא מיומנת, בן אדם רגיל שיכנס לחדר הוא לא באמת יוכל לשים לב אם יש איזשהו שינוי בגודל של הממ"ד, כי לפעמים לא רואים. אני נכנסתי, ישר ראיתי שמשהו פה לא בסדר, התחלתי למדוד. ואז התחלנו, כמובן שהעסקה לא יצאה לדרך, והתחלנו תהליך הסדרה. עכשיו ניגשנו לאג"א כחלק מתהליך ההסדרה, היו שם עוד חריגות חוץ מהממ"ד. והאג"א אומר לנו, אג"א זה פיקוד העורף, אומר, תקשיב, אני לא מאשר. אני אומרת לו, למה? הוא אומר, אין הגנה על הדלת. אני מסתכלת על התוכנית ואני אומרת, נכון, המידות השתנו, אבל הדלת, שום דבר לא השתנה. ככה זה היה. הוא אומר, לא, אין הגנה על הדלת, תחליפו דלת לדלת עדף רסיסים. נשמע פשוט, אז זהו שלא. בואו נדמיין רגע מה זה דלת עדף נגד רסיסים. דלת משופרת, זה דלת מאוד כבדה, המנגנון שלה שונה, הבית כבר בנוי. זאת אומרת, אנחנו צריכים להרוס את הקיר בטון, להוסיף זיון חדש, זיון זה ברזלים שנמצאים בתוך הבטון, לצקת בטון חדש, וכמובן להוביל את כל הדלת הכבדה הזאת דרך איזשהו פתח בבית. זה לא אתר בנייה, זה בית קיים. בגלל שבית קיים הכל הרבה הרבה יותר קשה. אז אני מסבירה לפיקוד העורף, והם אומרים לי, טוב, את לא רוצה לעשות דלת עדף רסיסים משופרת? תבני קיר עדף. עוד פעם, מה זה לבנות קיר עדף? המשמעות של זה איכשהו לצקת קיר בטון בעובי של 15-20 סנטים בתוך הבית הקיים. אני מדברת עם פיקוד העורף, אני לקח לי איזה חודש, הצלחתי לשכנע אותו שנכון, החלונות השתנו, לא של הממ"ד, אני מזכירה של החדר, אבל הם נהיו יותר קטנים, לא יותר גדולים. וזה לא שונה ממה שהיה שונה בהיתר הקודם. רק בזכות הפרוצדורה הזאת באמת הצלחנו להוכיח שלא הייתה פה החמרה של הגנה על הדלת, קיבלנו אישור פיקוד העורף, קיבלנו היתר בנייה, אבל לצערי זה לא תמיד מצליח. שינויים כאלה עלולים לגרום לאי תקינות של ממ"ד, ולפעמים הדרך היחידה היא לבנות ממ"ד חדש, עלויות של עשרות או מאות אלפי שקלים. אז מה אני רוצה להגיד לכם? לעולם, אבל לעולם אל תעשו שינויים בממ"ד בלי אישור של פיקוד העורף ובלי היתר בנייה. אם אתם מתכוונים לקנות בית, תבדקו טוב טוב אם יש איזשהו שינוי בממ"ד, בשביל להיות בטוחים שאתם לא תקבלו בעיה אחת מאוד מאוד גדולה על הראש. בואו נעבור רגע לדופלקסים. תכתבו לי בבקשה מה אתם חושבים. האם דופלקס בבנייה קבלנית הוא תמיד חוקי? באתם לקנות דירה, ראיתם דופלקס מהמם, אה, אני רואה שאני נתקעת, אני אנסה, תגידו לי, מקווה שעכשיו יותר טוב. אה, האם אתם חושבים שאם ראיתם דופלקס, שכמובן נראה שהקבלן בנה אותו, זה בבית משותף, האם אתם חושבים שהוא תמיד חוקי?
אני מחכה כמה דקות לתשובות. יפה. התשובות בעצם מתחלקות בין לא ולא בטוח. אוקיי, אני אענה לכם על השאלה הזאת דרך דוגמה. בסדר? סיפור של לקוחה שלי. אישה מקסימה קנתה דירת דופלקס לפני כ10 שנים. הדירה הייתה בנויה יפה, נוחה, מושלמת למשפחה. לקח לה כמה חודשים למכור, אנחנו לא בתקופה הכי קלה, כבר איזה 6 שנים. היא לא שינתה בדירה שום דבר. מצאה קונים. הקונים הביאו שמאי לשמאות מוקדמת, להערכת שווי נכס, והשמאי מגלה שהקומה העליונה לא רשומה בהיתר. בהיתר כתוב, תסתכלו על המסך, כתוב אופציה עלייה לגג. מה זה אומר? זה אומר שהקבלן הגיש איזושהי תוספת עתידית, הוא בנה מעטפת, גם עם פתחים, אבל הוא לעולם לא ביצע לא את המדרגות ולא את התוספת למעלה. זאת אומרת, מה שמאושר זה 3 חדרים למטה במקום 6 חדרים ב2 קומות. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שקודם כל יש לך חריגת בנייה מאוד גדולה. דבר שני, שווי הנכס ירד. אני נותנת דוגמה של מחיר, לא לתפוס אותי במילה, במקום 1,800,000, השמאי מעריך 1,500,000, מוריד 300,000 ממחיר הנכס. עכשיו תחשבו שאתם הקונים, אתם יכולים לקבל משכנתה במקום על 1,800,000, גם אם אתם מצליחים לקנות את הדירה הזאת, אבל במקום 1,800,000 אתם מקבלים משכנתה ל1,500,000. לא הרבה אנשים, גם אני לא יכולה להוציא עוד 300,000 שקל מהכיס שלי, כי פשוט אין לנו אותם. והבחורה אומרת, באמת אישה מקסימה, היא באמת לא ידעה מה קורה. אבל לא אני בניתי, היא אמרה, ככה קניתי, חשבתי שזה חוקי. ואיפשהו באמת באמת צודקת. כי היו אנשי מקצוע שהיו אמורים לעצור את העסקה הזאת, לראות שיש פה בעיה, וזה לא קרה. אבל אני רוצה להזכיר שמה שהיה לפני 10 שנים והפיקוח שהיה לפני 10 שנים זה לא מה שקורה היום. אז פספוסים כאלה קורים וחשוב באמת באמת לבדוק. ואגב זה לא בית אחד, זה באמת אזור שלם של 8 בתים. ישנם שינויים נוספים שנחשבים לחריגות בנייה ודורשים הוצאת היתר. אני לא אעבור על כולם, אני אתן כמה דוגמאות כי באמת יש מאות מקרים. למשל שינוי חומר גמר בחזיתות. לדוגמה, יש לכם בית שהוא מטיח, בהיתר כתוב שהחיפוי שלו זה טיח, מחר אתם רוצים לקום בבוקר ולעשות חיפוי חדש, בא לכם על אבן ירושלמית. בשביל לשנות את החזית אתם חייבים היתר בנייה. שינוי במקום או גודל פתחים בחזית. עושים שיפוץ, מגדילים את הבית, אולי לא את הבית, בית מחייב היתר, אבל עושים איזשהו שיפוץ פנימי, ורוצים לעשות יציאה מחדר שינה לתוך המרפסת, לתוך החצר, ולהגדיל את החלון. או לשנות מיקום של חלון, או לפתוח דלת במקום חלון. דברים כאלה מחייבים היתר בנייה, זה שינויים בחזיתות שחייבים היתר בנייה. הקמת גדרות או שינוי גדרות קיימים. חלק מהגדרות אפשר לעשות בפטור, אבל חשוב מאוד לבדוק מה כן ומה לא. אבל ניקח דוגמה למשל. אם בהיתר קיימת גדר של 1.5 מטר, ואנחנו רוצים לעשות גדר של 2 מטר, אז אנחנו חייבים להוציא היתר בנייה, כי זה לא משהו שאפשר... סככת חנייה. סגירת חנייה, גם בסככה, אני מדברת על סככות קלות, מחייבת היתר בנייה. שימוש חורג. רוב הבתים הם מוגדרים כשימוש מגורים, ולפעמים אנחנו רואים שעושים שם גן ילדים, קליניקה לרפואת שיניים, מספרה. כל זה נעשה באופן לא חוקי, כי ברגע שאנחנו משנים את השימוש, אנחנו חייבים להוציא היתר, והיתר לשימוש חורג. אז בואו נדבר, כי אחת השאלות שאני נשאלת הכי הרבה, איך בכלל מגלים שיש חריגת בנייה? איך מגיעים אלינו? הרי
מה שאמרתי, 20 שנה זה עומד, ואף אחד לא הגיע, למה לי עכשיו להתחיל תהליך ארוך ויקר? אני אחכה, נכון? אתם זוכרים. אז הנה, בפשטות, אני אספר לכם על 4 סיטואציות, איך הפיקוח יכול להגיע אליכם. הסיטואציה הראשונה זה תלונת שכנים. לפעמים מספיק שכן אחד שמתלונן, שלא בדיוק אוהב אתכם, עברתם כביש לא במעבר חצייה, חניתם לו על החנייה, הורדתם זבל, או שהוא לא אוהב פשוט את העיניים שלכם, זה לא משנה מה הסיבה, אפילו הכי קטנונית, הפיקוח מחויב לבוא ולטפל בחריגות, ולבדוק, סליחה, הוא מחויב לבוא ולבדוק. וברגע שפיקוח בא, הוא לא יסתכל על העיניים שלכם, הוא יבדוק את כל הבית, הוא יסתכל מה בחריגות בנייה, והוא יפתח לכם תיק פיקוח. המצב השני זה צילומי אוויר ופיקוח יזום. קודם כל, אני לא יודעת אם אתם יודעים, אה, באתר, יש אתר שאפשר לראות את הצילומים משנת 2006 לדעתי, אם לא לפני, כל שנה יש תצלום אוויר חדש בכל עיר. מה שהתברר גם, כשישבתי עם פיקוח, שלא כל שנה מה שאנחנו רואים, יש לנו עם צילומי אוויר גם כל חצי שנה, הם מצלמים יותר. הם לא פותחים את כולם לציבור, אבל הם מצלמים כל חצי שנה, ואפשר לראות בבירור את כל השינויים ומתי הם נעשו. אוקיי, אז זה לא תמיד יעבוד להגיד, זה היה לפני 20 שנה, כי רואים באמת מתי זה נעשה. עכשיו, בדרך כלל הפיקוח לא נוהג ולחפש חריגות בנייה מסיבה אחת פשוטה, כי יש להם מספיק עבודה. אבל העירייה כן יכולה לשלוח פיקוח יזום. היא יכולה להחליט ששכונה, לא יודעת, שכונת רמות בבאר שבע, אנחנו עכשיו רוצים שהשכונה הזאת תהיה יפה, אנחנו לא רוצים תוספות לא חוקיות, אנחנו שולחים פיקוח. והפיקוח יכול אפילו לא להיכנס אליכם הביתה. זה מספיק שהוא מסתכל מבחוץ, יכול לפתוח תיק, קרא ללקוחות שלי, מצאו סככה בקומת גג מלמטה, נכנסו ופתחו תיק פיקוח. קורה. הדרך השלישית זה בעת מכירה או קנייה של נכס. וכשאתם מוכרים דירה או בית, בסוף התהליך, אחרי שכבר קיבלו מפתחות, אנחנו מעבירים זכויות למי שקנה מאיתנו את הדירה. בשביל להעביר זכויות בנכס, אנחנו צריכים טופס שנקרא אישור היעדר חובות. מה שקורה שברגע שאנחנו מבקשים את הטופס הזה, אז 90% שיבוא פיקוח ויבדוק אם יש לנו איזה שהן חריגות, או שהכל אצלנו בסדר, ואז יחליט אם לתת את זה או לא. אם יימצא חריגות, אז זה לא ייתן את הטופס הזה, ואתם לא תוכלו להעביר את הזכויות בנכס, וכל העסקה עלולה להיתקע. הקונים יכולים לדרוש איזשהו פיצוי, וכמובן שתצטרכו להסדיר או להרוס את החריגה. אה, תראו, את הדברים האלה גם שמאים וגם אדריכלים כמונו יכולים לבדוק לפני שמוכרים את הבית בשביל להיות בטוחים. הדרך הרביעית שהפיקוח פוגש אתכם זה בקשה חדשה להיתר. נניח אתם רוצים לבנות בריכה. הרי אנחנו לא נוגעים בבית, אנחנו משאירים את הבית כמו שהוא, רק מוסיפים בריכה בחצר. אז ברגע שאנחנו מגישים היתר בנייה זה לא משנה למה. זה יכול להיות לפרגולה, זה יכול להיות לבריכה, זה יכול להיות לסככה, גדר. פיקוח בודק את כל הבית, הוא ייכנס ויחפש הכל. היה לי מקרה באמת לקוח שפנה אליי, שהוא שאל אותי על פרגולות. בנה פרגולות שלא היו לו בהיתר, אגב יש פרגולות שהן בפטור, אבל זה פה לא רלוונטי. הפרגולות הן בקו אפס, התחלתי להסביר לו שתראו הסיכוי שיאשרו בקו אפס פרגולה הוא אפסי מאוד, אלא אם כן יש איזושהי הנחיה ביישוב שמאפשרת לבתים לעשות פרגולה בקו אפס. עכשיו, אבל זה לא העניין. בהתחלה הם פנו עם מישהי שבסוף חזרו אליי, והיא אמרה, אני אסדיר לכם. אני מתחילה לשאול שאלות, בוא תספר לי על הבית. ובאיזשהו שלב הוא אומר לי, יש לי פרגולה ביציאה מיחידת דיור. נדלקת לי נורה אדומה. אני אומרת לו, תקשיב,
יחידת דיור זה לא חוקי. היה חוק עד הראשון ליוני שאפשר להסדיר את היחידת דיור בתנאים מסוימים, החוק כרגע נגמר. אם אנחנו מגישים בקשה להיתר לפרגולה, יבוא פיקוח ויראה את היחידה. ואם אין איזושהי הנחיה בתב"ע לאיזה קליניקה או למשהו אחר שאנחנו כן יכולים להשמיש את זה לא כיחידת דיור, אז רוב הסיכויים שתצטרך לפרק את המטבח ולעשות שינויים. זה דברים שמאוד מאוד חשוב להבין לפני שמגישים בקשה להיתר. כי לפעמים הדברים הקטנים האלה הם אלה שעושים הבדל בין תהליך חלק, שאתה עובר בלי בעיות, לבין תהליך שנתקע באמצע. אתם לא באמת יודעים מתי יבוא פיקוח. אי אפשר לנחש את זה. וברגע שהוא מגיע אתם בבעיה מאוד מאוד גדולה. ואני רוצה לדבר שנייה על ההשלכות של חריגות בנייה ותיקי פיקוח. אלעד, לצערי אני נתקעת מאוד הרבה בנושא הזה, אז אלעד, אני... סליחה, אני קוטע אותך, אולי רגע נענה שנייה על כמה שאלות שעלו במהלך הדוגמאות שנתת, ואז נמשיך להשלכות. לא, לא, אני בסוף הוובינר אני אענה על כל השאלות, אני מבטיחה תישארו, אני אענה על כולם. בסדר? בסדר גמור. אז מהם ההשלכות של תיק פיקוח והחריגות? קודם כל, כפי שאמרתי, אי אפשר להעביר בעלות על הנכס. אם תפתח תיק פיקוח, זה כבר לא אולי הפיקוח יבוא, זה כבר הפיקוח יבוא בטוח. למה? כי קיים תיק פיקוח. ואז זה בלתי אפשרי יהיה להעביר זכויות בנכס עד שבעצם מסדרים את כל החריגות. קנסות כבדים, לעתים מגיעים ל50,000 שקל, מישהו כתב לי אתמול שקיבל קנס של 200,000 שקל, דיברתי עם עורכת דין שסיפרה לי שלקוח שלה קיבל 350,000 שקל, זה מאוד תלוי מה אתה עושה, אם זה שימוש חורג, אם זה בית פרטי, אם זה עסק. דרישה להריסה, פעם הפיקוח, המדיניות הייתה פעם שאם אתה מביא אדריכל ומתחילים בהסדרה, אחרי שנתפסת כמובן ויש תיק פיקוח, אז העירייה נותנת לך זמן להסדיר. במשך שנים הם הבינו שמתחילים את ההסדרה ולא מסיימים אותה, והתיק פיקוח נשאר פתוח כמה שנים טובות, ועכשיו הם לא מסכימים, הם אומרים, קודם תהרסו, אחר כך תסדירו. אז בשביל לא להרוס צריך לקחת עורך דין, ללכת לייעוץ משפטי במקביל להסדרה ולבקש שייתנו לנו זמן. הליך משפטי. חריגת בנייה היא גם חריגה פלילית וגם מנהלתית. זאת אומרת שאפשר לפתוח תיק עבור עבירה פלילית ואפשר לפתוח תיק עבור עבירה מנהלתית. עכשיו, אם בעבירות פלילית יש איזשהו תוקף, בעבירה מנהלתית זה לא משנה שהעבירה היא 50 שנה. אין לזה תוקף. אז זה אומר שצריך לשכור עורך דין, צריך לשלם הוצאות משפט, לפעמים גם להתמודד עם רישום פלילי. כל זה גורם לפערים בזמנים ולחץ מטורף. תראו, ברגע שהתיק מגיע לבית משפט, יש דיונים. קובעים דיון, נותנים לוח זמנים, וזה הלוחות זמנים שצריך להתנהל איתם. עורך דין טוב הוא דוחה ודוחה ודוחה, כי הרי מה קורה? העירייה לא עובדת לפי זמנים של בית משפט, לוקח להם זמן, יש להם פרוצדורה שלהם, רישוי זמין, היא פשוט לא עובדת לפי הזמנים האלה. אז צריך כל הזמן לעדכן את העורך דין, צריך כל הזמן לתת הוכחות שאנחנו כן עובדים, צריך כל הזמן להיות עם יד על הדופק, כי אי אפשר לקחת ולאשר את הפרויקט לחודש חודשיים לחזור אליו אחר כך, כי זה פרויקטים שהם דחופים ברמה מטורפת. אני אתן לכם דוגמה, פנה אליי איש נחמד מרמת גן, אני לא אתן לא את השמות של הלקוחות ולא את הכתובות, רק לצורך דוגמה, שבנה תוספת קומה בדירת דופלקס. רק שהוא פנה אליי כבר אחרי שנפתח לו תיק פיקוח, ויש לו הליך משפטי גם פלילי גם מנהלתי, וכל זה קרה בגלל ששכן שלו התלונן, אפילו לא יודע איזה מהשכנים, הוא רק מנחש, והוא מספר לי, תקשיבי, הוצאתי כבר מאות אלפי שקלים, שילמתי 50,000 שקל להריסה ואני לא יכול להרוס הכל, יש לי מדרגות שאני לא יכול להרוס, יש לי מרפסת שאני לא יכול להרוס, הוא שילם, הוא אומר לי, שילמתי לעורך דין 100,000 שקל, ועכשיו אני מקבל הודעה שהם גם הצליחו להוריד את הקנס ל70,000 שקל, אחרי שבאמת ביקשו.
תבינו, 200,000 שקל אם לא יותר הלך. והוא נמצא באותה סיטואציה שהוא היה לפני שנפתח תיק פיקוח. הוא עדיין צריך להסדיר את החריגות. בנוסף הוא גם משלם הוצאות בית משפט, מגיש דוחות לעורך דין, הכל לחוץ בזמן, והבן אדם לא מצליח לישון כמה חודשים. הוא בלחץ מטורף, הוא כל יום מתקשר אליו, אומר אני הולך לחטוף התקף לב. תבינו, עדיף לא להגיע למצב הזה. אני חושבת, ותגידו אם אתם מסכימים איתי, האם לא עדיף לבדוק ולהסדיר מראש ולחסוך את הלחץ הזה ואת המאות אלפי שקלים? הרי כשאנחנו מסדירים לבד, הפיקוח הוא הרבה יותר סלחן. הוא יבוא, נכון, הוא יבדוק, נכון, הוא יגיד לנו מה לא תואם להיתר, אבל הוא לא פותח תיק פיתוח והוא לא מתחיל הליכים משפטיים מזה שבאנו להסדיר. הוא עושה את זה אם לא באנו. אז בואו נדבר על שתי סוגים של הסדרה. יש שתי תהליכים שאפשר להסדיר את החריגות. תכף אני אסביר לכם מה זה שינוי תב"ע, אני יודעת שהכל נשמע קצת ציני. אה, תראו, כשקיימת חריגה, לא תמיד צריך להרוס. אני יודעת שאני לפעמים מביא... במקרים אפשר להסדיר את החריגות באופן חוקי, ויש שתי דרכים עיקריות לעשות את זה. אחד על ידי הסדרה, על ידי שינוי תב"ע, והשני על ידי היתר בנייה. היתר בנייה. ההבדלים העיקריים ביניהם שהסדרה לפי היתר בנייה היא הדרך הפשוטה יותר והמהירה יותר. היא לוקחת עד שנה ויש לה פחות שלבים, ולכן היא זולה יותר יחסית לשינוי תב"ע. מה זה שינוי תב"ע? שינוי תב"ע זה תוכנית בניין עיר שקובעת זכויות, מגבלות, הנחיות. היא יכולה לקבוע לעיר, היא יכולה לקבוע לשכונה, היא יכולה לקבוע למגרש ספציפי. וברגע שאנחנו רוצים לשנות את הזכויות, למשל אנחנו רוצים להגדיל את הבית, אז אנחנו הולכים על שינוי תב"ע. שינוי תב"ע הוא תהליך ארוך יותר, הוא לוקח בין שנה לשלוש, תלוי באיזה סמכות השינוי, אם זה סמכות מקומית או מחוזית. מחייב יותר שלבים ומסמכים, וחשוב מאוד שאחרי שעושים שינוי תב"ע, חייבים להוציא היתר בנייה, וכן, הרבה אנשים לא מספרים לכם, יהיו גם היטלי השבחה, כי ברגע שאנחנו משביחים את הנכס, אנחנו נשלם היטלי השבחה. אז אני ממליצה שאם אפשר להסדיר את החריגה בדרך היתר בנייה, זה תמיד תמיד עדיף יותר, כי זה מהיר יותר, פשוט יותר וזול יותר. הנה דוגמה ללקוחה שסיימנו תהליך של קבלת היתר. נכון שהתהליך הוא פשוט יותר משינוי תב"ע, אבל כאן גם חשוב מאוד לדעת איך לנהל אותו נכון, כדי שהתהליך יעבור בצורה חלקה, מהירה, ולי באופן אישי חשוב שאנשים יהיו מודעים לכל התהליך מאלף עד תו. שלום, קוראים לי נס, ואני רוצה להמליץ על אלה לכל מי שמחפש איש מקצוע אמין וטוב. אלה מלווה אותי בתהליך קבלת היתר בנייה לתוספת קומה בדירת דופלקס. בתחילת התהליך אני מקבלת ליווי אישי עם עדכון בכל שלב בפרויקט. אני מאוד מרוצה מהשירות שלה, היא זמינה לכל שאלה, בקיאה בחומר, אכפתית, מקצועית, יודעת לזרז תהליכים. אז אם אתם מחפשים מישהו שאפשר לסמוך עליו, אלה היא הכתובת. אז מתי בעצם אנחנו כן יכולים להסדיר בהיתר? הסדרה לפי היתר אפשרית כאשר החריגה עומדת בתנאים של תוכנית בניין עיר קיימת. כלומר, אם הבנייה שלכם תואמת את הזכויות המותרות בתב"ע, כמו שטח בניין, הנחיות אחרות, ניתן להגיש בקשה להיתר בנייה. ניקח דוגמה. אם התב"ע, תוכנית בניין עיר שלנו, קובעת שמותר לבנות 200 מטר במגרש, והבנייה בפועל היא 250 מטר, זה לא תואם את ההנחיות של התב"ע, אין לי פה מספיק זכויות, ולכן צריך לעשות שינוי תב"ע. אי אפשר לעשות את זה בהיתר. אבל אם לא חרגתם מהזכויות, נניח החריגה שלכם שבניתם, הבית אחרי החריגה 200 מטר ומותר לבנות 200 מטר, אז ניתן להסדיר את זה בהיתר בנייה. אם לא עומדים
בדיוק בהנחיות אפשר לבקש הקלות מסוימות. הקלה זה סטייה מתוכנית, אוקיי? אבל הן סטיות קטנות, כמו בגובה גדר, כמו בגובה של בית. לפעמים בתוכניות מסוימות יש גם סטייה ב6% של זכויות בנייה, יש כל מיני באמת הקלות. ניתן דוגמה. אם בתב"ע כתוב שהגדר לא יכולה להיות גבוהה יותר מ1.5 מטר, אז אנחנו צריכים לבקש הקלה לגדר ל2 מטר במקום 1.5 מטר, למשל, את זה אפשר בהקלות. אבל מה? ההקלות היו מותרות כל השנים. הגיע מישהו ממדינה, אני בהחלט לא מסכימה עם ההחלטה הזאת, והחליט. אנחנו לא רוצים יותר להתעסק בהקלות. אגב, הקלה זה משהו שעירייה יכולה לקבל או יכולה לא לקבל, זכותה. אבל הם אמרו, אנחנו לא רוצים להתעסק בהקלות, אנחנו רוצים תהליך חלק, ועשה יותר נזק מהתועלת. כי מה זה אומר? זה אומר שאם אי אפשר לעשות הקלה, אז כל שינוי קטן כזה, תקשיבו, גדר 2 מטר במקום 1.5 מטר, תעשו שינוי תב"ע, זה לא הגיוני. קווי בניין לבריכות, שתמיד הבריכה היא מחוץ לקווי בניין. למה? כי אין לנו מקום בתוך קווי בניין לבנות את הבריכה. תעשו שינוי תב"ע. זה לא רק יוצר עומס, זה יוצר הרבה הוצאות. עכשיו, בדצמבר 2024 הם החליטו שהסתיימו כל ההקלות, וממש ממש ב1 לינואר יצאה הנחיה שאפשרה לבתים ישנים מעל 8 שנים, הם נתנו הערכה לשנה בשביל שנוכל להתרגל למצב הזה, ומאפשרת הגשת בקלות לבתים ישנים מעל 8 שנים עד ה31 לדצמבר 2025. זה אומר שלא להתחיל את התהליך בתאריך הזה, זה אומר שצריך כבר לפתוח תיק לפני ה31 לדצמבר, וצריך להתחיל לפחות 4 חודשים מראש, כי הכל לוקח זמן. אז אני ממליצה באמת, מי שצריך את ההקלות, מי שצריך להסדיר את החריגות בנייה ומשתמש בהקלות, תעשו את זה, כי אחרי זה התהליך יעלה לכם לפחות כפול. טוב, אני רוצה לדבר איתכם על בדיקת היתכנות. זה בעצם בדיקה שלי, היא לא חלק מתהליך בירוקרטי, אבל היא חלק מהתהליך שאני עושה, ואני רוצה לשים דגש עליה, כי אני חושבת שזה אחד הדברים הכי חשובים בכל התהליך. אז בדיקת היתכנות, למה זה חשוב ולמה אי אפשר בלעדיה? רוב האנשים חושבים שאם יש חריגה, פשוט מסדרים את זה. אבל האמת, לא כל חריגה, לצערי הרב, ניתנת להסדרה. יותר גרוע, תהליך שמתחיל לא נכון, יכול להיגרר שנים, לעלות עשרות אלפי שקלים מיותרים ולהתפוצץ באמצע. ובגלל שבאתי מעירייה וראיתי מאות אם לא אלפים מקרים כאלה, של שנים שלא הצליחו לאשר היתרים, שהגישו היתר במקום שינוי תב"ע שלא היו חייבים, שנתקעו באמצע, שילמו המון המון כסף. אני מבחינתי לא מתחילה שום פרויקט, גם אם זה אומר לאבד לקוח, אני לא אתחיל שום פרויקט לפני שאני עושה בדיקת היתכנות מעמיקה. ובודקת איזה חריגת בנייה יש בשטח והאם ניתן להסדיר אותה ובאיזה תהליך. חשוב מאוד שתדעו למה אתם נכנסים, בשקיפות מלאה, מראש, כמה זה עלול לעלות לכם. לכן הבדיקה שאני אספר לכם מבחינתי היא חלק מכל תהליך, גם בהסדרה על ידי היתר וגם בהסדרה על ידי שינוי תב"ע. מבחינתי היא הבסיס. היא כמו אמירה, כל תהליך שמתחיל מראש. בלי זה פשוט פועלים באופן עיוור. אגב, הבדיקה הזאת גם טוב אם אתם קונים בית, ונתתי לכם כמה דגשים שאפשר לבדוק. חשוב מאוד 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 לבצע ולראות שאתם לא קונים חתול בשק. אז מה כוללת הבדיקה? קודם כל, אני שולחת שאלון מפורט כדי להבין בדיוק מה אתם צריכים. אוקיי? שיספרו כמה שיותר הרבה
כמובן אני לא מכריחה למלא את כל השאלון באופן מפורט, אבל כמה שתיתנו לי יותר פרטים, ככה יהיה לי יותר קל לעזור לכם. אני מזמינה את ההיתר בנייה מהעירייה, בודקת מה מאושר, מגיעה בעצמי לשטח, כי רק מי שמגיע לשטח רואה בעיניים את המצב בפועל, מגלה את הפערים במה שיש בתוכניות למה שבנוי בפועל. מזהה בעיות נסתרות שרואים רק בשטח, ורק כך אפשר לחשוב על פתרון יצירתי אמיתי. אני בודקת התאמה מלאה בין הבנוי לבין המאושר, כולל סגירת מרפסות, כולל גדרות, כולל שינוי בפתחים, פרגולות, סככות, ממ"דים, כל מה שאפשר לחשוב עליו. לפעמים אני מזהה גם איזה שהם הבדלים בגובה, ואז אם אני רואה את זה בעין אז אני מודדת, כי מה שלא נראה לי לא נכון. אחרי שאני חוזרת, אני פותחת את הטבעות, בודקת מה הזכויות בנייה שאפשר פה. מה אפשר לנצל? האם אנחנו חורגים מזכויות בנייה או לא חורגים מזכויות בנייה? האם אפשר לעשות הקלות או אי אפשר לעשות הקלות? מה כן מתאים? ואז החלק שמאוד מאוד סופר חשוב, אני מגיעה לעירייה, כן פיזית, כדי להבין את הגישה, לרתום את בעלי התפקידים לפתרון. לוודא שהתהליך לא ייתקע בגלל שמשהו בירוקרטי. מרוב שאני מגיעה לעירייה, כשאני כבר מתחילה את התהליך, הם כבר יודעים כולם על מה מדובר, הם זוכרים אותי. זוכרים את המקרה, זוכרים אותי. לפעמים זה יותר מפגישה אחת, כי לפעמים בפגישה האחת אני מקבלת לא. ואז כשאני מחפשת פתרון, אז יש איזה שהם פתרונות. אני אתן לכם דוגמה למשל. אה, מיגונית בשטח, מיגונית קטנה, המיגוניות הן לא מאושרות, אסור לשים מיגונית, היא לא מאושרת על ידי הג"א, היא לא מאושרת בהיתר בנייה. אי אפשר להשתמש בה כמיגונית, אי אפשר לשים אותה בקו אפס. אז אני מחפשת פתרון, אני אומרת, טוב, מיגונית הקטנה 2x2, בואו נהפוך אותה למחסן. עכשיו התשובה הראשונית הייתה לא, אחר כך חשבנו וחשבנו ואמרו לנו, תקשיבו, לא תמיד הפתרון אידיאלי, כן, אבל זה עדיף מכלום. אם את תעבירי את המיגונית הזאת לתוך קווי בניין, אנחנו נוכל לאשר את זה גם לא בתור מיגון. כמשהו אחר, נמציא משהו, כאילו נחשוב על פתרון. כי יש עיריות באמת שמוכנות לחשוב, לא כולם, אבל יש כאלה שמוכנות לחשוב. תראו, החוקים הם לא תמיד שחור ולבן וצריך לחפש את הגבול האפור, צריך להבין איפה זה בטוח לא ילך ואיפה אנחנו כן יכולים לחשוב על איזושהי דרך יצירתית ולמצוא פתרון. צריך גם להבין שצריך לדעת, מי שבא מהעירייה הוא יודע עם מי אפשר לדבר, עם מי אי אפשר לדבר, למי צריך לפנות ואיך אפשר להשיג שיתוף פעולה מהצד העירייה לטובת אישור. אני מניסיון שלי כמישהו שעבד בעירייה אגב, ברגע שהיו מתחילים לצעוק עליי, הייתי מקבלת אנטי, לעומת אנשים שההפך, שרצו באמת, ביקשו עזרה ובאמת הייתי מוכנה לעזור. ככה גם אנשים בתוך העיריות עובדות, ברגע שאתה מבקש עזרה הם פותחים את הלב, ברגע שאתה צועק הם פשוט יוצאים מדעתם והכל מתפוצץ. אז מה אתם מקבלים בסוף הבדיקה? קודם כל דוח מסודר וברור, מה ניתן להסדיר ומה לא, באיזה תהליך נכון עבורכם, האם בהיתר בנייה או שינוי תב"ע, האם יש הקלות שאפשר להשתמש בהן. תדעו מהם סיכויי ההצלחה, כי השקיפות היא הכי חשובה, צריך להיכנס עם ידע ועם ראש מורם לכל תהליך, וכמובן הערכת זמן ועלויות. זאת בדיקה מאוד יסודית שמצריכה הבנה בתקנות וניסיון. זאת גם אחת הסיבות שאני היחידה שעושה את הבדיקה במשרד שלי. כי הבדיקה חייבת להתבצע על ידי אדם מאוד מקצועי עם שנים של ניסיון, שראה מאות מקרים, מכיר היטב את החוק והתקנות ויודע איפה יש מקום לפרשנות ואיפה אין. בדרך אגב, יש לפעמים מקרים שלאחר בדיקה אני ממליצה ללקוח לא להיכנס לתהליך. לפעמים עדיף להרוס איזשהו חלק שניתן להריסה, כי לפעמים אתה מוציא יותר כסף וזמן
והסיכוי לקבל אישור הוא מאוד מאוד נמוך. אז לפני שמוציאים כסף מהכיס, נכנסים לתהליך מסובך, ארוך, שעלול לא להצליח. אני תמיד אומרת, חבל לכם על הזמן ועל הכסף שלכם. לא מתחילים תהליך לפני שיודעים שיש סיכוי. אה, אנשים שואלים אותי, כשאני אומרת מסבת על הבדיקה, שואלים אותי, תגידי, וכמה עולה כל התהליך? ואני עונה, כמו שרופא לא נותן טיפול בלי בדיקות, גם אני לא נותנת הערכה בלי לבדוק. בשיחת ייעוץ ראשונית אני יכולה לזהות אם יש חריגות שלא יאושרו, למשל, התקשר אליי בן אדם להתייעץ, אני עושה שיחות ייעוץ, ושאל אותי, בתקופה שהיה אפשר לאשר יחידות דיור, הוא שאל אותי, תקשיבי, יש לי יחידת דיור, מחומר קל, בקו 0 עם הגדר, אני רוצה לאשר אותה. עכשיו, לאישור של יחידות דיור היו כל מיני תנאים שהיה צריך לעמוד בהם, אבל בשום אופן היא לא יכולה להיות לא מחוברת לבית, והיא לא יכולה להיות בקו 0 עם השכן. אז התשובה שלי הייתה, תקשיבו, אין לי מה לעשות לך בדיקה, 99% אם זה לא 100, שלא יתנו לך. פשוט, אם אתה רוצה לעשות שינוי ולבנות את יחידת דיור לפי החוקים, אין בעיה, אני אבדוק לך אם זה בסדר, אם אתה עומד בתנאים, אבל אם אתה רוצה לאשר אותו ככה, אין לך טעם. אז, אז בשיחת ייעוץ, כמו שאמרתי, יש דברים שאני יכולה להגיד בטוח שלא, אבל בשביל להבין מה כן וכמה זה יעלה, צריך לעשות את הבדיקה. אז בדיקה אחת יכולה לחסוך לכם אלפי שקלים ולתת שקט נפשי. ואם הגעתם עד כאן, סימן שאתם אנשים רציניים. אולי אתם שוקלים למכור את הבית שלכם בשנתיים, 3 שנים קרובות. אולי קיבלתם מכתב מהעירייה, או אולי פשוט חשוב לכם לדעת שהכל אצלכם חוקי, או שאתם רוצים להסדיר הכל ולישון בשקט. בדיקת היתכנות מעמיקה היא הביטוח שלכם. זה לא בדיקה טכנית, זו בדיקה מעמיקה, מקיפה, עם כל הידע שלי כאדריכלית שמכירה את המערכת מבפנים. בדיקה שתראה לכם בדיוק איפה אתם עומדים, מה אפשר להסדיר, איך וכמה זה יעלה. בדיקה שיכולה להציל את העסקה, לחסוך זמן, למנוע קנס ולתת לכם שקט נפשי אמיתי. עכשיו, העלות בבדיקה או בשקט נפשי שלכם נע בין 3,500 ל-4,500 שקל פלוס מע"מ. חשוב לי להגיד שזה לא כולל מחיר למושבים קיבוצים. אם אתם רוצים לבדוק את זה פרטני, אתם יכולים, כי המצבים שם הם הרבה יותר מסובכים. ועוד פרט חשוב, שבמידה ואנחנו כן אפשר להסדיר את החריגה, ואתם כן ממשיכים איתי בתהליך, העלות של הבדיקה מתקזזת מהמשך התהליך. כלומר, לא שילמתם כלום. זו דרך שלי להראות מחויבות מלאה, לוודא שההשקעה שלכם באמת משתלמת, ותאמינו לי, אני לא מרוויחה כלום על הבדיקות שלי, זה באמת הדרך שלי לעשות את התהליך נכון. ואנשים, בדרך כלל, אנשים יודעים, יש פה כנראה גם כאלה שדיברו איתי בעבר, יודעים שאני לא נותנת הנחות על בדיקות, כי זה באמת המון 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 עבודה. הרבה שעות בשטח, הרבה הכנה, התייעצויות, חשיבה מעמיקה, פתרונות יצירתיים, אבל באמת מאוד חשוב לי לעזור, במיוחד בתקופה הזאת, ובגלל שאתם כאן, השקעתם מהזמן שלכם, הקשבתם, הגעתם לסוף, אז אני כן נותנת הנחה לאנשים שהשתתפו בוובינר ל-48 שעות, הנחה חד פעמית של 20%. אני יודעת שהמצב שלנו כרגע הוא מאוד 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 קשה, ואני יודעת שתמיד צריך להתייעץ עם בן או בת זוג, גם אני תמיד מתייעצת עם בעלי לפני שמקבלים החלטה, במיוחד הוא מתייעץ איתי, אוי ואבוי שלא. אז תקשיבו, כל מה שצריך לעשות בשביל לקבל את ההטבה הזאת, אני אשים עכשיו ברקוד, יש ברקוד על המסך, אני גם אשלח לינק בצ'אט, שתוכלו להירשם. מה שאתם עושים, אתם משאירים פרטים בטופס, אל תדאגו, אתם לא משלמים ישר. אני יוצרת אתכם קשר לשיחת התאמה קצרה.
אם אני אראה בשיחה שאני לא יכולה לעזור לכם ואין טעם לבצע בדיקה והסיכוי הוא קלוש, אז אגיד לכם בכנות, עוד לפני ששילמתם בכלל. ואם כן, אנחנו נצא לדרך ואני אדאג שתעברו את זה חלק, מדויק ובלי הפתעות. אז אם אתם מעוניינים, יש פה, הברקוד נשאר לעמוד. אני רוצה להגיד לכם תודה, תודה, תודה רבה על ההקשבה, אני מאוד שמחה שהצטרפתם. אני אעבור עכשיו על שאלות, מי שלא הספיק לכתוב, תמשיכו לכתוב, אני אתחיל עם השאלות הראשונות, ואני אשתדל לענות על כולם, על כל השאלות. אז הילה, אני אקריא לך את השאלות. לא, בסדר, אני רואה אותם. בסדר. אה, האם יש תוקף, אני מקווה שאני רואה את כולם, האם יש תוקף לצו הריסה ומהו? תראו, בדרך כלל צו הריסה זה תלוי. יש צו הריסה שהוא בא מעירייה, הם בדרך כלל, מה שקורה עכשיו, הם נותנים איזשהו צו, אומרים לכם, יש לכם 30 יום להרוס את הבנייה הלא חוקית. אם אתם לא הורסים, לא יבטל לכם הקנס, זה אחד. אגב, לא בכל העיריות מבטלים קנסות, יש כאלה שלא, במרכז הם לא אוהבים לבטל קנסות, הם משאירים את הקנסות. בבאר שבע, אוי, נעלמה לי התשובה, השאלה. בבאר שבע, אם הורדת הרסת, אז בזמן שהם נתנו לך, אז רוב הסיכוי שיורידו את הקנס. עכשיו, אם זה לא קרה, אז צו הריסה כן יש לו תוקף, התוקף שלו עד שהם יתעוררו וישימו לב שלא ביצעתם את העבודה ואז יבואו שוב, וכשהם יבואו שוב, אז זה כבר יבוא דרך יועץ משפטי עם הזמנה לבית משפט. האם גם בנייה ללא היתר בנכס שהיו לו אחוזי בנייה קיימים נחשב חריגה, או רק בבנייה ללא היתר בנכס שאין לו אחוזי בנייה נוספים? רגע, אני מנסה להבין את השאלה. האם גם בבנייה ללא היתר בנכס תראו, אם הבנתי נכון, חריגה זה כל דבר שנבנה ללא היתר. נניח היה לכם בית 60 מטר, בניתם עוד חדר, עוד 10 מטר בניתם, זה חריגת בנייה. אם יש לכם זכויות לזה, אז אפשר אולי לאשר את זה בהיתר. אם אין לכם זכויות לחדר הזה, אז צריך לבדוק. קיבלתם היתר, זה חד בנייה. אה, ערב טוב, סגירה בחומר שקוף מסחור, זה בסדר. לדעתי מרפסת, השאלה על מרפסת, ולא, זה לא בסדר, גם חומר שקוף, אם אני מבינה, הכוונה פלסטיק בטח, זה גם סגירה, גם זה נחשב סגירת מרפסת. בדוגמה הראשונה של מרפסת, האם זכוכית נאספת רק בחזית ללא צדדים, הצדדים נשארים פתוחים, האם נדרש אישור? כן, נדרש אישור. חזית. חזית זה רק חזית קדמית או גם צדדית. חזיתות זה בעצם כל החזיתות שהן של הבית. הקירות החיצוניים. לפעמים יש פטיו, זה גם חזית, זה לא שינויים פנים, זה כאילו, פטיו זה גם חזית של בית. פיקוח. תראו, אפשר לבדוק, קודם כל יש במערכת אופציה כזאת לחפש אם יש בנכס תיק פיקוח. לפעמים זה נכון, אבל כשאתם מחפשים כתובת, אז אפשר להסתכל בכתובת ולראות. אם יש תיק פיקוח, יהיה כתוב קיים תיק פיקוח. אם אין תיק פיקוח, אז כתוב שם לא בטוח שאין חריגות בנייה, אבל לא נמצא תיק פיקוח. לפעמים צריך לחפש כמה כתובות, כי אם יש צדדים שונים של הרחוב, אז זה יכול להיות רשום על בית אחר. ואם לא, לפנות למחלקת פיקוח, רק מאוד מאוד בזהירות. מה ההבדל אם אני פונה להסדרה או שתפסו אותי לפני? כך או כך החריגה קיימת. אוקיי, אז ההבדל הוא כזה. מה שאמרתי, כשאתה פונה להסדרה, אתה, הבן אדם הטוב, הגשת תוכנית, זה לא שפיקוח בא, פתח תיק.
הגשת תוכנית, חלק מהיתר בנייה מגיע פיקוח ואומר התאמה. האם מה שאנחנו שרטטנו והגשנו בהיתר תואם למה שיש בשטח, אוקיי? וזה התהליך של הפיקוח, זה הדוח שלו. ברגע שמישהו מתלונן או שנפתח תיק, הפיקוח מגיע אליכם, וברגע שהוא מגיע הוא חייב לפתוח תיק, ואם הוא פתח תיק הוא מוציא מכתב אזהרה עם קנס ודרישה להריסה. זה ההבדל. יכול גם להתחיל הליך משפטי וכדומה. האם בדירה שיש קומת מרתף, האם אפשר, צריך הסדרה, לפתוח פתח דלת יציאה ישירה לחנייה, דלת כניסה נוספת לדירה? קודם כל כן. דבר שני, אני בספק שיתנו לפתוח דלת נוספת לדירה, כי זה יוצר מצב חשד ליחידות דיור. אוקיי. אם יש רישום טאבו, אכן היתר, האם זה מצב טוב יותר מאשר אם אין טאבו, ומה ההבדל וההשפעה? תראו, לפעמים, אם אני מבינה את השאלה, לפעמים מה שקורה זה שמוציאים היתר בנייה, נניח עשו תוספת לבית, יש לקוחה שעשתה תוספת בשנת 2000, והוציאו היתר, הבית הוא 120 מטר, בטאבו כתוב 60 מטר, זה אומר שהמצב הוא קצת לא טוב. למה? כי הזכויות שלכם בטאבו הן לא תואמות לזכויות בהיתר. וצריך לעשות רישום בית משותף מחדש, רישום של כל הזכויות, כאילו שמקבלים היתר צריך לרשום את זה מחדש. אוקיי. האם בניית מחסן מפאנל מבודד בצמוד לחנייה פרטית שלי דורשת היתר בנייה? החנייה שלי נמצאת כחלק מחניון של 24 חניות של בית משותף. האמת שלא כל כך הבנה. אם זה חנייה משותפת, אז אתה לא יכול לשים מחסן. זה דבר אחד, כי זה לא שטח שלך, זה שטח משותף. אם החנייה היא שלך, יש מקומות מסוימים שאפשר לשים מחסנים. אם יש הנחיה שאפשר לשים מחסן ליד החנייה, אז התשובה כנראה כן, זה גם תלוי, זה בית משותף. טוב, בבתים משותפים כל נושא של מחסנים צריך לבדוק באמת בקפידה. למה? כי התקנות של הפטורים, יש תקנות פטורים למחסן, שהוא יכול להיות עד 6 מטר, חייבים להיות זכויות בנייה. בכל עיר ועיר צריך לבדוק מה קורה בבית משותף. אני אתן לכם דוגמה בבאר שבע. בבאר שבע למשל מאשרים רק בדירות גן מחסנים, והן חייבות להיות צמודות לבית ובנויות כחלק מהבית, ואז בטוח לא יאשרו את זה. אבל בכל מקרה כן צריך לבדוק את זה, ואם אפשר בהיתר אז לעשות בהיתר, ואם לא אז לא. אין חשש בפנייה לעירייה אם בסוף לא יאשרו? לא, זה תלוי מאוד איך אתה פונה. בדרך כלל אם אתה פונה לאנשים, אנשים שהם, אתה יודע למי לפנות, הם לא שולחים פיקוח. אל תלך לפיקוח לבדוק את זה, כי אם תלך לפיקוח אז ישלחו פיקוח. צריך לדעת איך לדבר, צריך לדעת איך שואלים. עוד לא קרה לי מקרה ששלחו מישהו בגלל הבדיקה שעשיתי. אני יודעת לשאול את זה בצורה דיסקרטית, מראש אף אחד לא יבוא. אז לא, אין חשש. ההפך, עדיף לדעת לפני שמגישים. סגירה של אזור מרוצב ומקורה בגינה של קומת קרקע בדירת גן, בחזית בניין על ידי זכוכית נאספת בעיר רמת גן מצריכה אישור ונחשבת לגיטימית. זה נחשב סגירת מרפסת, היא חייבת היתר בנייה. צריך לבדוק אם יש שם זכויות ואם העירייה תסכים לאשר. אני מבינה שזה בית משותף. שאלה הבאה. בשאלה הראשונה שלי מדובר על קומת קרקע עם יציאה מהסלון לשטח מרוצב גינה שנמצא מתחת לגג. החלק המעוצב על ידי קבלן מתחת לגג. השאלה אם זכוכית נאספת רק בחזית בקצה השטח הבנוי
ומתחת למרפס נחשבת חריגת בנייה. הצדדים יהיו פתוחים. תכתוב לי פה לצ'אט למה אתה מתכוון, רק בצד אחד זכוכית. בעיקרון, העיקרון התשובה היא כן, אבל אני מנסה להבין אם התכוונת אה, רק מקדימה את הזכוכית. בכל מקרה, ברגע שאתה שם זכוכית, אתה צריך לבדוק, זה צריך היתר בנייה. אבל אתה יכול לשאול אותי אחר כך פרטני להסביר לי. האם השינויים פנימיים בתוך הבית דורשים היתר? שינויים פנימיים לא דורשים היתר, אבל אסור לגעת באינסטלציה, ואסור קירות תומכים, אסור לגעת בעמודים, כל מה שתומך. חוץ מזה, שינויים פנימיים לא מחייבים היתר, גם לא נוגעים בחזיתות, חשוב מאוד. האם התקיעה בעיריית תל אביב? תראו, אני עבדתי עם עיריית תל אביב, יש לי רק בעיה אחת עם עיריית תל אביב, שהם לא מוכנים להיפגש לפני מה שאני הולכת לעירייה ואני בודקת את ההיתכנות, הם לא מוכנים לשבת לפני שמגישים את התיק לעירייה, זה קצת בעייתי, כי אני מאוד דוגלת בזה של לוודא איתם שלא תהיה בעיה. אה, פעילה בחיפה, לצערי לא, אה, אבל אני יכולה להפנות אתכם, תיצור איתי קשר, אני אמצא לך מישהו טוב בחיפה, אני אפנה אתכם. אני אגיד לך מה, אני לא מגיעה לשטח פעם אחת, לפעמים זה גם כמה פעמים, וחיפה קצת רחוקה, אבל תיצור איתי קשר בפרטי, אני אבדוק לך מי יכול לעזור לך. מה סדר גודל של מחיר להסדרה? אז לצערי מה שאמרתי לכם, אני לא יכולה לתת מחיר כי אני חושבת שזה לא מקצועי לתת מחיר בכלל לפני שאני יודעת על מה מדובר ובאיזה דרך להסדיר. שינוי תב"ע זה מחיר אחד, היתר בנייה זה מחיר אחר, יש היתרים שהם עם הקלות, יש היתרים מסובכים, יש היתרים שהם שינויי חזית שזה עבודה מצומצמת, יש כל מיני דברים, אז להגיד מחיר לצערי, כמו שהסברתי, אין לי אפשרות. בית שנבנה בשנת 1973, מהנדס הטעה אותנו, הבית נבנה מטר אחד, בתוך 3 מטרים, איך פותרים את הבעיה הזאת? פנינה, לא הבנתי את השאלה הזאת, אם את יכולה קצת לכתוב לי יותר מפורט, או שאני אפתח לך אחר כך מיקרופון ותשאלי אותי. אוקיי. אלי. אשתי לא הייתה איתי בוובינר, יש אפשרות לקבל הקלטה. יכול להיות שאני כן אשלח הקלטות למי שישתתף. האם לצורך, האם לצורך הכשרת חריגות של כ-20 מטר שקיימות 25 שנה חייבים להוסיף ממ"ד? כן, החוק של אג"א אומר שברגע שמוסיפים מעל 12 מטר, הם מחייבים, זה בעצם הדרך שלהם, הרי הם לא יכולים לדפוק בדלת בבתים ישנים ולהגיד תוסיפו ממ"ד, אנחנו החלטנו ככה. אבל ברגע שאנחנו מוסיפים שטח מעל 12 מטר, הם מחייבים בניית ממ"ד. צו הריסה שלא טופל מלפני עשרות שנים, יש עדיין סיכון או שפג תוקף. תראו, תמיד יש סיכון. למה? כי יבוא מחר, ישתנה ראש העיר, תשתנה המועצה, תשתנה המדיניות, הם יכולים לפתוח את התיקים ולהתחיל לבדוק. אז סיכוי יש תמיד. אין פג תוקף לחריגות בנייה. יש פג תוקף, בחלק מהמקרים יש פג תוקף לתהליך פלילי, לאישום פלילי, אבל אין פג תוקף למינהלתי, זאת אומרת, קנסות והריסות אין תוקף לזה. האם פתיחת דלת בקיר פנימי אל מחסן צמוד מחייב היתר? ככל הנראה כן, וככל הנראה
יש מצב שלא יאשרו את זה, זה מאוד תלוי במקרה, צריך לראות את זה. כי יש מקומות שהם מבקשים שהכניסה למחסן תהיה חיצונית, בשביל לא להפוך אותו כחלק מהבית. יכול להיות שכן יאשרו, אבל לדעתי כן צריך היתר לזה, ספציפית, אבל אפשר לבדוק. מה עם התיישנות? אז עניתי על זה, אין התיישנות על חריגות בנייה, יש התיישנות רק מבחינה פלילית, לדעתי צריך להתייעץ עם עורך דין, ולדעתי מה שאז בדקתי עם עורך דין, 5 שנים התיישנות זה רק על תביעה פלילית, לא על תביעה מנהלתית. מעוניין בקניית בית קרקע ברמת אפעל, מהסתכלות על הגרמושקה וביקור בשטח ראיתי שבקומה הראשונה 3 מרפסות נסגרו והוכנסו לתוך שטח. לאן נעלמת? יש איזה בעיה כנראה עם האינטרנט. דלת כניסה נפרדת. לא שמעו אותך. תחזרי על זה שוב, כי לא היה קליטה. לא שמעו אותי? שואלים אותי, מעוניין בקניית בית קרקע ברמת אפעל. מהסתכלות על הגרמושקה וביקור בשטח ראיתי שבקומה הראשונה 3 נכנסו לתוך שטח החדרים, התווספה ליד גג שלא מופיעה בגרמושקה, ובקומת כניסה יש חלל בתוך המבנה שהיה רשום כחנייה, שסגרו אותו, הפכו אותו לחדר ודלת כניסה נפרדת. האם ניתן יהיה להסדיר את כל החריגות האלה? תקשיב, צריך לעשות פה בדיקה מאוד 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 מעמיקה. מה שקורה שבשביל להכניס 3 מרפסות, אני מבינה שזה בית פרטי, בשביל להכניס 3 מרפסות צריך לבדוק שיש זכויות ל3 מרפסות, אוקיי? חוץ מזכויות צריך לראות אם זה עומד בקו בניין, שזה לא חורג מקו בניין. לגבי חנייה, זה בעיה, לא ייתנו להפוך חנייה לחלק מהבית, זה קצת מוזר לי למה יש חנייה בתוך הבית, קצת לא הבנתי את זה, אבל לחנייה, במקום חנייה לא ייתנו, לא יאשרו את זה כחדר. ואם זה כניסה נפרדת, אז כנראה שאולי עשו שם איזושהי יחידה. אוקיי. היי, קניתי בית ועשיתי שמאות מה? השמאית לא אמרה לי שיש חריגות בנייה. מחסן גדול ממה שמותר, האם הייתה אמורה להגיד? כן, לדעתי כן. אה, תראו, אני רוצה להגיד אבל רגע לגבי שמאות, הבדיקות שעושים אדריכלים והבדיקות שעושים שמאים הן בדיקות, שתינו בודקים חריגות, אבל המטרה שלנו היא שונה. מבחינת שמאות הם עושים בדיקה מה יכול להשפיע על שווי נכס, אוקיי? רוב הסיכויים, לא כל השמאים בודקים חזיתות למשל, אם יש שינוי בחזיתות למרות שזה מחייב היתר בנייה. הם כן בודקים אם יש סגירת מרפסות או שיש איזושהי תוספת לא חוקית. יש כאלה שבודקים יותר, יש כאלה שבודקים פחות. פשוט המטרות של הבדיקות הן שונות. המטרה שלהם זה איך החריגה משפיעה על שווי נכס. האם על מנת לשים ג'קוזי צריך היתר בנייה? שאלה נוספת, בית שהוא בתהליך בנייה ורצינו בהתחלה לשים גדר, אך עם הזמן החלטנו לשנות לקיר לאורך הבית, האם גם זה מצריך היתר בנייה? אני לא כל כך הבנתי את השאלה, אם אפשר טיפה לחדד אני אשמח. בעיקרון אם אתם בתהליך בנייה, אתם צריכים לבנות לפי ההיתר. כל שינוי שאתם עושים מההיתר, אתם יכולים, חלק מהשינויים אפשר לעשות בהתרת שינויים, שזה תהליך יותר קל. אם זה לא נוגע בשטחים, אם זה חזיתות חוץ, יש כמה דוגמאות שאפשר לעשות התרת שינויים. ואם אי אפשר לעשות התרת שינויים, אתם תצטרכו להוציא היתר חדש, כי אתם לא תקבלו טופס 4. ג'קוזי כן מחייב היתר בנייה. ג'קוזי בריכה. יש לי פרגולה בנויה שנבנתה על ידי קבלן, עשויה מבטון וחלק מתוכנית הדירה. אני רוצה עכשיו לקרות את הפרגולה, האם צריך אישור?
תלוי במה את רוצה לקרות. אם את מקרה אותה שזה הופך לסככה, אז את לא יכולה לקרות אותה, כי זה פרגולה. סנטף שקוף, בדרך כלל בבאר שבע אני יודעת בטוח שסנטף שקוף אפשרי. לגבי מקומות אחרים צריך לבדוק. האם בבית פרטי ישן מותר להפוך מחסן ליחידת דיור? לא, אי אפשר להפוך שום דבר ליחידת דיור, במיוחד לא מחסנים. היה חוק עד הראשון ליוני, יכול להיות שיהיה איזה שאחר כך הערכה של החוק, כרגע אין, לגבי יחידות דיור. אם הוצאת שירותים מחוץ לבית, אך אין חריגה מקו בניין, כלומר החריגה היא בתכסית הבית. רוצה לציין שחלק מהשכנים קיבלו היתר וחלקם הוציאו ללא היתר. למה אתה מתכוון? אלה תרשום לי למה אתה מתכוון שהוצאת שירותים מחוץ לבית. בנית אותו כאילו המשכת את השירותים, זה חלק מהבית, אבל בנית אותו מעבר למה שהיית, ממה שזה היה אמור להיות, אבל זה חורג מקו בניין. אם זה ככה, אז כן, יכול להיות שיש חריגה בתכסית, יכול להיות גם שיש חריגה בשטחים. צריך לקבל היתר, אבל צריך לראות. אם יש שכנים שהוציאו היתר, אז יכול להיות שאין שם בעיה, או שיכול להיות שאפשר לעשות את זה בהקלה. חסר לי גם אם זה בית פרטי או שזה בית משותף, כי זה שתי דברים שונים. אם עשיתי שינוי בבית מבלי לבצע שינוי בחזית הבית, או בגודל הדירה, מה שעשיתי, הסרתי קיר למסתור כביסה בתוך הבית, האם צריך שינוי ואישור? כן, תראו, מסתורי כביסה, גם בבתים משותפים וגם לא בבתים משותפים, בדרך כלל אין פשוט מסתור כביסה בבית פרטי. מסתור כביסה בבית משותף הוא מחוץ לשטחים. הוא מיועד בכוונה בשביל מסתור כביסה. בדרך כלל גם עושים הפרשי גבהים בכוונה שאנשים לא יעשו את זה כחלק מהבית. ברגע שמסירים את הקיר הזה, אנחנו מספחים אותו לשטח של בית, בדרך כלל עושים את זה למטבח או לאיזשהו מרפסת שירות. רוב הסיכויים גם, כמו שאמרתי, אם זה בית פרטי, אז רוב הסיכויים גם שלא יהיו זכויות. לא בית פרטי, סליחה. אם זה בית חדש, רוב הסיכויים שלא יהיו זכויות לזה. אם זה בית ישן, אז יצא לי שכן, במיוחד בדירות גן, יצא לי שכן השארתי את הדברים האלה, אבל כן צריך היתר בנייה. מה נדרש להוצאת היתר בדיעבד? וואו, הוצאת היתר בדיעבד זה בדיוק כמו הוצאת היתר חדש, זה בעצם היתר חדש. מה שאמרתי קודם כל באמת צריך לבדוק אם אפשר להוציא את ההיתר הזה. מדידה, תיק מידה, כל התהליך של היתר רגיל. מהנדס, תהליך רגיל. אם בניתי יחידת דיור בבית פרטי שהוא לא בקיר משותף, אם השכן ולא חורגת מגבולות הבית, הבית היה בחלקו על עמודים ושם נבנתה יחידת דיור, ובבית הפרטי וביחידת הדיור אין ממ"ד, מקלט, ניתן לאשר את היחידה. שוב אני חוזרת, כרגע אי אפשר לאשר יחידות. אם יהיה הערכה של החוק, מוזמן לפנות אליי בפרטי, נבדוק את האופציה הזאת. כרגע אין אישורים ליחידות דיור. מקרה אחר, האם פתיחת קיר פנימי אל שטח שהיה אטום, וכן גדל שטח הדירה ללא שינוי חיצוני מצריכה היתר בנייה? כן, אם מצריכה היתר בנייה זה תוספת שטח וצריך לבדוק שיש שטחים. דירת דופלקס במודיעין שיש בה חלל כלוא. האם ניתן לפתוח קיר ולהיכנס לשם ולהשתמש? לא, כנראה שהוא כלוא בגלל שלא היו שטחים, או שזה יכול להיות פיר איזשהו של הבית. לא, בלי היתר בנייה ובלי בדיקה אם אפשר לעשות את זה, אי אפשר. בשאלה שלי מרמת אפעל, האם אפשר היה להקשיר את עליית הגג שלא מופיעה בכלל בגרמוש? עליית הגג יכול להיות שכן, עוד פעם, אם יש זכויות צריך לקרוא את הפתב"ע, לראות אם יש זכויות, אז, ויש אפשרות של עליית גג, אז כן.
אם אין, יכול להיות דרך שינוי תב"ע יהיה אפשר. צריך לראות פרטני. אמ, האם מרקיזה שנסגרת עד לרצפה בדירת גן מצריכה היתר? אם אני מבינה זה תריס נגלל. מאוד תלוי באזור, צריך להבין אם הם מאשרים את זה או לא. בבאר שבע הם לא אוהבים את התריסים האלה. יש מושבים שהם פחות מתייחסים לזה. קצת מעלימים עין, זה בשביל הרוח כאילו. אבל זה עדיין נחשב כסגירת מרפסת. צריך לבדוק פרטני מול העירייה. אם אני עובדת גם בירושלים, פחות יכולה להפנות, יש בחורה מקסימה שמכירה את ירושלים טוב מאוד, יכולה להפנות אותך. לא הבנתי מה היה 1 ליוני, היתר ליחידת דיור, באילו תנאים, למה הופסק. תראו, לגבי יחידות דיור, לפני 3 שנים הייתה הוראת שעה למשך 5 שנים שאפשרה יחידות דיור. אה, התוקף שלה פג, באוגוסט האחרון הוציאו הנחיה הוראת שעה חדשה, הם הוציאו אותה רק עד 1 ליוני, הגשה עד 1 ליוני, שמאפשרת יחידות דיור. היו שם כל מיני תנאים, אני לא אכנס עכשיו, כי כרגע זה לא רלוונטי, אבל בואו נקווה שזה יחזור. יכול להיות שהם קצת עסוקים עכשיו, אבל יכול להיות שיעבירו. בעיקרון הם רצו לבדוק אם השתמשו בחוק הזה, איך הוא היה, אם הוא עובד, וזהו. בינתיים זהו, אבל יכול להיות שיהיה איזושהי הנחיה חדשה. אמ, אה, תודה פנינה, שמחה לשמוע. פנינה כתבה שתשמח לקבל הקלטה, ותודה מראש והיה מועיל ומעניין. תודה רבה פנינה. במסגרת בדיקה ראשונית מגיעה לדירה. תראו, עוד פעם אני מסבירה. קודם כל אני מדברת עם בן אדם בטלפון בשביל להבין מה קורה. אחרי שאני מבינה שיש מה לעזור, סתם דוגמה יגידו לי עכשיו אני רוצה להסדיר יחידת דיור, אני אגיד כרגע אי אפשר להסדיר יחידת דיור, זה לא יעזור אם אני אבוא ואני אבדוק, אני לא רוצה לקחת מכם כסף סתם, זה לא המטרה שלי. אז קודם כל אני מבצעת שיחה, אנחנו מדברים, אני מנסה להבין אם יש משהו שבטוח אי אפשר לאשר, ואם יש משהו שאני יודעת חד משמעית שאי אפשר לאשר, אז אני אומרת את זה. אם לא, אז אני מגיעה לדירה, כשאנחנו מתחילים את הבדיקת התכנות, אני מזמינה היתר בנייה ואני מגיעה לדירה רק עם היתר בנייה, כי חשוב לי לבדוק התאמה מלאה. אה, אה, אנחנו לפני רכישת דירת קרקע בבניין משותף. בעלי הדירה סיפחו לחצר הבית שלהם שטח של העירייה ששימש בעבר לפחי אשפה. אם יש דרך להכשיר דבר כזה, רוב הסיכויים שלו. אפשר לבדוק את הנושא מול העירייה, אבל לרוב הסיכויים שלו, וגם אם כן, אז זה תהליך שיהיה מסובך. האם פתיחת דלת בקיר פנימי אל מחסן צמוד מחייבת היתר? טוב, עניתי על זה. כן, ולא בטוח שיאשרו, שזה לא ייצור, לדעתי כן. אפשר לבדוק מול העירייה. טוב. האם יש לך ניסיון עם עיריית רמת גן? כן, יש לי כמה פרויקטים עם עיריית רמת גן, אני עובדת איתם. אה, אוקיי. זה בית צמוד קרקע, דו-משפחתי, העתקתי את השירותים מעבר לקיר בתוך... אוקיי. בית צמוד קרקע, דו-משפחתי, העתקתי את השירותים מעבר לקיר בתוך פינה שלא חורגת מחזית צדדית, כך שהדלת הכניסה לשירותים זזה שמאלה מטר, עדיין בתוך הבית.
תראה, אלה, אתה יכול לדבר איתי בפרטי, אני קצת לא בטוחה שהבנתי. אם זה נמצא בתוך הבית, קודם כל שינויים באינסטלציה הם כן מחייבים היתר בנייה, גם אם זה שינויים פנימיים. אם העברת ממקום אחד שירותים למקום אחר, חייב היתר בנייה. אם לקחת את השירותים וחרגת מהקיר החיצוני, אז צריך לראות, זה הגדלה של שטח, צריך לראות אם אפשר לעשות את זה. אה, תודה רבה, גאולה, שמחתי לעזור. האם צריך היתר בנייה בגן מחסן שסופח לדירת גן? מאוד תלוי איפה, רוב הסיכויים שכן. אה, טוב, לגבי יחידות דיור, והאם יהיה צורך בממ"ד, אני לצערי כרגע לא יכולה לענות על זה, כי ההנחיות, הוראת השעה הראשונה שהייתה, היא נתנה פטור לממ"ד עם איזושהי התחייבות. ההוראה השנייה שהייתה, היא הרבה יותר הייתה מסובכת עם ממ"דים. ברגע שיהיה חוק, אני אשמח באמת לענות לכם באופן פרטני ולבדוק אם אפשר או אי אפשר. בואו נחכה קצת, נראה מה קורה. אה, לגבי תמ"א 38, צריך לבדוק. אין לי תשובה כרגע. צריך לבדוק מה קרה שם, זה לא מקרה רגיל. אם אתה מדבר על פיצול יחידות דיור, אז לא אי אפשר לפצל יחידות דיור, אבל אם זה לפי תמ"א 38, אז צריך לבדוק בדיוק מה קורה שם. טוב, תודה רבה. מקווה שעניתי על הכל. אה, שמחתי מאוד שבאתם. טוב, שאלה אחרונה, לאט שואל. אם בבית צמוד קרקע מרפסת נסגרו והוסיפו לחדרים בלי יציאה מעבר לקו הבית, אולם מעבר לאחוזי בנייה, אם ניתן יהיה לאשר אותם, יכול להיות בשינוי תב"ע. צריך לבדוק. אם אין זכויות בנייה, זה רק שינוי תב"ע. אני גר בגן יבנה, בית חדש מקבלן עם מרתף, אני מעוניין לעשות פיצול דירה, לאשר חלק מהמרתף. פניתי לאדריכלית, היא אמרה שהעירייה לא מאשרת בשכונה שלנו, אם את יכולה לטפל בנושא. הרי שמעתי על חוק פיצול דירות שמדינה מעודדת. אלברט, אני יכולה לבדוק את זה, אבל אני אבדוק את זה אחרי שיהיה חידוש של החוק. פשוט חבל לי עכשיו לקחת ממך כסף כי החוק פג תוקף. אז תיצור איתי קשר כשיהיה המשך של החוק. טוב, תודה רבה לכולם, אני מסיימת. אם יהיו לכם שאלות, יש לכם את המספר שלי, הכל בסדר, תפנו אליי. אם מישהו רוצה להירשם להטבה, היה קוד, אני אשלח גם בקבוצת וואטסאפ. שמחתי מאוד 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 שבאתם. שמחתי שנראה לי שלא היו התראות. עבדו בשבילנו טוב האיראנים. תודה רבה ולילה טוב.